בוקר טוב, מכובדיי. יגאל, תודה על המילים החמות, יושב ראש הוועד האולימפי, גילי לוסטיג, עורך דין יוסי שרבי, מנכ"ל משרד הספורט והתרבות, תודה על התקציב, כמו שאמרת במשפט האחרון, מודים לך. מודה לדוקטור אבי מויאל ולעדי ביכמן, שבעצם ארגנו את הכנס, ארגון פנטסטי, כמו שאתם יכולים לראות. מודה לספורטאים, שבעצם הספורטאים הם השותפים המרכזיים שלנו. בעצם מה שאתה אמרת, יגאל, שאנחנו בעצם אימצנו את התקן המחמיר של וואדה, זה נכון. החל מהשנה אנחנו גם נעשה בדיקות דם, ונכנס מושג חדש שנקרא דרכון ביולוגי אישי. זה אומר שיהיה אפשר לנטר את הבדיקות של הספורטאים לאורך זמן, וגם לאחר מספר שנים יהיה אפשר בעצם לעלות על כל מיני דברים, חומרים אחרים שהוא לקח. וזה משהו חדשני שאנחנו נעשה. אני שמח לבשר שאנחנו הגענו להסכמה עם איגוד הכדורסל. מספר הבדיקות שאנחנו נעשה בכדורסל יהיה הרבה יותר גבוה ממה שנעשה עד עכשיו. גם תודה לדוד ביטן שעזר עם הכדורסל. וגם אנחנו התחלנו לשתף פעולה עם הילד, שזה בעצם הספורט תחרותי לא אולימפי. ואנחנו שמחים על כל השיתופי פעולה האלה. אנחנו לרשותכם בכל שאלה עם הספורטאים. ושיהיה לנו כנס מעניין ופורה. תודה רבה.